מקסים, איזה נחל אנחנו? זה נחל יפתחל. נחל יפתחל? את תל יפתחל לא מצאנו, לא יודע בדיוק איפה. איזה יופי זה נראה. נחל יפתחל זו גם לנחל ציפורי, שבו היינו רוב המסלול. זהו, יפה פה. אני אגיד לך מה יפה פה, מה שזה נראה כזה פסטורלי שמה. מאוד פסטורלי. מכאן. קצת מותשים, אבל יאללה. יאללה, קדימה. טוב. תגיד שלום, אופיר. מקסים. שלום. מה אני אצלם את עצמי? אוקיי. יאללה, נמשיך, יאללה.